אז מה קורה חברים? כאן שון, בעוד סרטון חדש, והיום בסרטון יש לנו סרטון מאוד מיוחד, אחרי שבסרטון הקודם שעשיתי את ההגדרות שלט הכי טובות בפורטנייט, קיבל 100 ומשהו לייקים עם 5,000 צפיות. אנשים, אתם מטורפים. אז בעצם היום אני הולך לעשות את ההגדרות מקלט ועכבר הכי טובות בפורטנייט, בגלל שעברתי למקלט ועכבר. אז קודם כל נראה לכם איך אני בונה כבר. מה זה הלאגים האלה? אוקיי. תתעלמו מאיך שאני משחק עכשיו כי אני גרוע רצח. אבל אתם יכולים להבין כמה אני טוב. נגלה לי. נעשה לכם ככה. מה עובר על הלאגים שלי? אני לא יודע. טוב, קיצר הבנתם. בואו נעשה ריסט למניות ויאללה. נעבור להגדרות. אני פשוט אגלגל לכם ואתם תבינו, כי אני לא רוצה לדבר יותר מדי בסרטון הזה. אני אסביר קצת. אני שם פה על 160 FPS בגלל שיש לי מסך עם 144 הרץ, וזה פשוט מחזיק לי על 160 FPS, אז למה לא? פה אני שם מוד עיוור צבעים כי אני עיוור צבעים. פה אני שם ככה, פשוט תסתכלו. אוקיי. פה אני מעדיף שלא, תמיד עדיף לא לשים את זה, אבל מי שרוצה יכול. זה פשוט לוקח FPS מהמחשב על כלום. פה זה באמת לא משנה. פה תסתכלו. זהו. פה תסתכלו, זה פשוט הכל אלון, ופה זה 80%. פה אני שם על 77.5, פשוט תסתכלו על זה, אין יותר מה להגיד. אוקיי, הגענו להגדרות האלה. ההגדרות שבעצם כל המקשים עובדים בהם, אז אני לא אגיד עכשיו את הכל, אני פשוט אראה לכם. משהו חשוב, אתם רואים שכתוב פה על הבילדינג אדיט ועל הריסטינג בילדינג אדיט סקרול וויל, כאילו לגלגל את הגלגלת למטה. תסתכלו, זה בעצם זה. במקום לעשות אדיט ולעשות ריסט איפה שכתוב פה, אתם רואים ריסט עם זה, ואז ללחוץ על הכפתור, זה פשוט עושה ככה. אתם עושים אדיט ומגלגלים למטה, וזה פשוט סוגר את האדיט. זה פשוט עושה את זה הרבה יותר מהיר. תסתכלו. הבנתם? בואו נמשיך. מפה. זהו בעצם. אל תשכחו לתת סאב ולייק ולהירשם לערוץ. סאב ולייק ולהפעיל את הפעמון. ועד הסרטון הבא, או ללייב הבא, יאללה ביי!